ערב כולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו לישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן מגבעת זאב, רדיו מקסים הזה, קוראים רדיו גלי ישראל. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת, פרשת תצווה ואתה תצווה את בני ישראל. כן, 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 אנחנו רוצים להגיד תודה למיכל אנקרמן וכל הצוות פה באולפן שדואגים להפיץ תורה בעם ישראל, לשכח לכם, תודה, שאני מברך אתכם תמיד בעזרת השם. ואנחנו נהיה פה עם מורן ורבנו, רב שמואל אליהו רבר של צד, בתוכנית אקטואליה יהודית של שבוע זה, כמו תמיד. בוא נגיד ערב טוב למורן ורבנו, רב שלום. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? אחרי יום של תני דיבור, ברוך השם, הרבה הרבה יותר נקי, הרבה יותר טוב. הרבה יותר, זה, יש כוח עצום. אפילו כתוב שהגר"א כותב אפילו... רגע אחד שאדם חושם את פיו וזוכה לאור הגנוז שאין כל מנוח הבריאה יכולים לשאר. אז תחשוב מה קורה כשאדם שותק לא רגע אחד, אלא כמה וכמה רגעים, יום שלם, איזה עוצמה יש לו, וזה כל אחד יכול, בכל יום שהוא בוחר, יום של שתיקה, במיוחד שאנחנו עושים את זה לסייע, תורמים את הזכות הרוחנית הזאת לחטופים, לחיילים, למשפחות של החיילים, המשפחות של הפצועים, כל אחד יכול לתת, זה תרומה אדירה, זה תרומה אדירה, אני מציע לכל אחד מאיתנו, גם מי שלא הספיק היום, אפשר בשבת, אפשר ביום שישי, אפשר בשבוע, בזמנים אחרים, אבל זה חשוב מאוד, ממש חשוב. יש דווקא יתרון בלעשות את זה ביום חמישי רב? לא, כל יום אפשר, אפשר אפילו בשבת, השבת הקרובה אפשר. ומה קרה? לעשות את זה ביום חמישי, כאילו היום ולא... כי תמיד יום חמישי של שובבים, זה יום חמישי האחרון של שובבים, זה יום תכף שכל מי שלא הספיק משך כל תקופת השובבים לעשות את הדיבור, הנה יש לו את ההזדמנות האחרונה. יש בזה, יש לזה עוצמה, אבל זה אפשר תמיד. הבנתי. טוב, לאבא צריך לפרסם מראש, האנשים ידעו לא להתקשר לרב בהם הזה. כן. טוב, הרב, אנחנו ממש מתקרבים לאדר ב' לפורים. והרבה מחשבות, דווקא השנה שיש לך כל כך הרבה המן כאלה, כל כך הרבה שרוצים לעשות רע לעם ישראל, כל כך הרבה שרוצים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער וזקן תו ונשים. ניסו ביום אחד בשמחת תורה כמה שיותר, לצערנו נצליחו קצת. מה זה קצת? 1200 נשמות קדושות מקסימות שהם הצליחו. ולצערנו יש עדיין אחים ואחיות שלנו שנמצאים בידיים שלהם. ולהיכנס לפורים בפגיעה הזאת, שזה לא על הניסים של אז. אלא אתה פתאום מבין שהאמן או האמנים שקיימים היום רוצים לעשות אפילו יותר גרוע. אפילו יותר גרוע מה שהאמן ניסה לעשות. וברגע של הסתר פנים, וברגע שבו הקדוש ברוך הוא נותן להם להצליח קצת, ואנחנו פתאום רואים את מה שהם באמת רוצים לעשות לנו. אתה אומר, זה נהדר שאנחנו על הניסים, על חנוכה ועל פורים, ועל ביום העצמאות מודין הריבונו של עולם על תו שנחת, 1948, אבל בסוף צריך פשוט להגיד תודה ענקית למורנו, ריבונו של עולם, ממש על כל הטוב שעושה לנו תמיד, כי זה לא פשוט. זה לא פשוט, אתה פתאום רואה מה הם רוצים לעשות לנו. וזה המן על סטרואידים הרב. בהחלט. בהחלט, יש זוהר שאומר שבדור הזה, במלחמות של ימינו, לקרוא לכם את הלשון של הזוהר, אחי אמר רבי שמעון, ומין קודשבריחו להחייה לכל עינון מלכין דאקו לישראל ולירושלים.
עתיד הקדוש ברוך הוא להחיות את כל המלאכים שהציקו לעם ישראל לירושלים. יש פה רשימה ארוכה, אדריאנוס, לופיאנוס, נבוכדנצר, סנחריב, וכל שאר מלכי עמים שהחריבו את בית השם. והם את הנשמות האלה, את הנשמות של כל האויבים שלנו, להחיות אותם. הם נמצאים כנראה בתוך סינואר, ובתוך נסראללה, ובתוך כל ה... והם באים עכשיו כל הכוחות הרעים האלה עלינו, וכנגדם, הקדוש ברוך הוא נותן לכל חיילי ישראל את הכוח הגדול, כוח העוצמתי, של האבות הקדושים, של האמהות הקדושות, שנמצא בתוכנו, וזה כאילו הצטברות, כל הכוחות הרעים לכל הכוח ההיסטוריה, מתרכזים בעזה, וכל הכוחות הטובים של כל אורך ההיסטוריה מתרכזים בתוכנו. לצערנו הם לא רק בעזה. לא רק בעזה, זה נכון. אבל אלה שם הם העיקר. וזהו, עכשיו יש התמודדות הסופית. אנחנו רואים את כל הרוע הזה. התפרסם היום איזשהו דוח על רמת העונש המטורפת והמתואבת שהייתה שם, מה שחשבתי שאנחנו יודעים, זה הרבה יותר גרוע. שזה מדובר בפשוט מנוזלים מהדרגה הגבוה ביותר. וכנגדם יש לך את חיילי צהל שאין טובים מהם, ואין צדיקים מהם, ואין מעולים מהם. והם מצד שני, יש לך את זה כנגד זה. כל הטוב כנגד כל הרע. וזהו. במלחמה הזאת אנחנו נמצאים, וברוך השם אנחנו רואים את חיילי צהל עושים לכת קודש קודשים. צריך להיות אסירת תודה עד אינסוף מבחינתם. הם עושים עבודת קודש, ומגיע המון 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 כבוד להורים שלהם, לנשותיהם, לילדים שלהם, ולפקדים שלהם, שנותנים להם באמת לעשות את העבודה שצריך. בהחלט. אני תמיד אומר, החייל נכנס, יוצא מהצבא, מגיע למאפייה עם מדים, ומגיע לסופר עם מדים, וכל העולם מצדיע לו. ובאמת כל העולם מצדיע לו, כי מגיע להם. ואותה אישה צדיקה שנמצאת בבית כבר 4 חודשים פלוס, עם 3, 4, 5 ילדים, ולא רואה את בעלה, ומתמודד במקום שיש בבית, היא צריכה לקבל לא פחות כבוד. ודאי. והיא לא מסתכלת. נכון. בהחלט. מה? אנחנו צריכים לכבד את כולם, בין אם זה כך או בין אם זה כך. אנחנו צריכים להיות בתקופה הזאת באמת, ביחס לכבוד לכל אחד, אולי זה הוא, אולי זה משפחה שכולה, אולי זה משפחה פצועה, אולי זה משפחה שנחטף מישהו, ודאי, אולי זה משפחה של הבעל מגויס, שההורים מגויסים, דרך תדע. כל אחד היום מגיע לו כבוד מלאכים ובצדק. ממש בצדק. אני מתכוון, פוגש אנשים לפעמים שאתה לא שם לב, אבל התרומה שלהם היא אדירה למען עם ישראל. אנשים פשוטים. אנשים פשוטים שמסתובבים כל פעם ומחלקים פה ומחלקים שם לחיילים ותורמים, ותורמים הרבה כסף, העיקר שלחיילים יהיה טוב. אבל אני חייב להגיד, אני חזרתי כמו שרב יודע משבוע וחצי בנחר. שבוע וחצי ש... בדרך כלל אני טס כמעט כל חודש לחוץ לארץ במסגרת התפקיד באויו. אבל אני, מאז תחילת המלחמה קשה לי. קשה לי לחשוב על זה שאני יטוס. ויצאתי לפני שבוע וחצי בניו יורק, באטלנטה, בניו ג'רזי ובפלורידה. וכולם דיברו איתי על זה שאני רואה שם המון אנטישמיות והמון והמון פחד. אני חייב להגיד ש אני שמעתי המון דיבורים על זה, לא נתקעתי בזה,
אבל מה שכן, זה נתקלתי בהמון המון המון יהודים גאים, שלמרות העלייה באנטיקטמיזם, למרות הכל, שרים דגלי ישראל ענק, ענק, על הבתים שלהם, על בתי הכנסת שלהם, סלטים ענקיים, אנחנו תומכים בישראל, אנחנו מתפלדים למען ישראל, אנחנו, אתה יודע, כמות האנשים שראיתי מסתובבים עם מגן דוד או עם חי, אתה יודע, טיליון כזה, נשים, גברים, אתה רואה עם ישראל שאומר, אני מאור, אני לא מוכן להיות עם החושך, לא מוכן. זה היה, הרב מדבר על תרומות, הרב, זה לא יומן איך כל יהודי מרגיש שכדי להיות חלק מהעם היהודי הוא חייב, חייב, חייב לתרום ולהיות חלק. זה מדהים, פשוט מדהים. יותר בשבילו מאשר החיילים. אמר לי, אמרו לי כמה חיילים, תשמע הרב, אנחנו מלאים עד אפס מקום. מישהו נתן לי כסף, מישהו נתן לי כסף למען החיילים, אמרת לו, כך תקנו בזה מתנה לאנשים. זאת המשימה, אבל בהחלט. הדבר הזה, אבל הוא דבר שהוא, יש בו ערבות. זאת אומרת, כשחייל בישראל הולך במסר נפש, נכנס לתוך בניין ושדעיה, או בחניון על סדר רפיח, אז הוא עולה למדרגה אדירה. אבל מכיוון שאנחנו ערבים אחד בשני, אז כולנו עולים יחד איתו. גם היהודים בחוץ לארץ. כל יהודי בכל מקום שהוא עולה יחד איתו. כי כשבן אדם מוסר נפש והוא לא חושב על עצמו, הוא לא חושב על זה בשביל להרבות לו את הגן עדן שלו, הוא עושה את זה למען עם ישראל. אז כל עם ישראל מתעלה. כל עם ישראל מתעלה עכשיו בתקופה הזאת. לא אחד, לא שניים. כולנו מתעלים. כל יום שעובר, שחיילים נמצאים בחזית, אז זה נותן כוח לכל עם ישראל. אז זכויות של עם ישראל בשניים עולות, אין כדוגמתם. איך לדעת את זה? מטורף, אה? מטורף לחלוטין. ברוך השם. אשרנו, אבל זה מה שקורה. בוא, רב, אני שואל את עצמי. כולנו ראינו את התמונות שמרואן ברגותי אוכל טורטית בשירותים, נכון? לא זוכרם זה היה בשביתת רעב, ברמדאן, לא, אני כבר לא זוכר מתי ואיך זה היה. כלומר, יש עקרונות שמדברים עליהן ויש עקרונות שעושים בפועל. והשאלה שלי היא, מה הוביל את המן? לרצות להרוג את העם היהודי, ומה מוביל את הרשעים האלה היום? אני אומר, יש הקדמה שקראתי בפעם שבא לסולן, שכותב הקדמה לזוהר. הוא אומר, אם אתה רוצה להבין את כל הטוב שבעולם, את כל הרע שבעולם, אז הכל מתחיל בנקודה אחת. אנחנו אומרים שהיסוד של כל התורה כולה זה ואהבת לרעך כמוך, אז הוא אומר, כל הרע בעולם זה לקחת, לקחת, לקחת. וכל הטוב שבעולם זה לתת, לתת, לתת. ויש הרבה דוגמאות לזה, להנחיש את זה. אני חושב מה זאת אומרת לקחת? מה? מה זאת אומרת לקחת? מי שמגיע לקיטוי, איך אוכל הוא... לא, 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 לא תכוונתי את זה, אני אתן לך דוגמה. לא יודע, אני מציע לכל אחד מהמאזינים לעשות גוגל אם יש לו בבית ולחפש את הבית של אבו מאזן. אתה תראה... וואו, ראית את זה פעם, אבי? וואי, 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 רב. ארמון, ארמון, אה? ארמון. ארמון. הבן אדם לא עבד כנראה יום אחד בחיים שלו, כן? לא חרש לרק קצר. יש לו ארמון. הוא עבד קשה מאוד. להמציא תזה על זה שלא היה שואה, זה לא קל. אוקיי, לא קל. אבל תמיד זה מה שבן אדם עשה. יש לו ארמון ששווה מאות מיליון דולרים. אתה אומר, מאיפה לבן אדם יש את כך הרבה כסף? התשובה היא, זה לא מזה שהוא עבד.
מיליונים, אבל כמה מיליונים. מה? לא יודעים בית שווה מאות מיליונים, אבל בהחלט שווה מיליונים רבים. כן. עשרות מהם לפחות. אתה מסתכל על החשבון בנק של... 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 מוחמד דף. זו... נכון, ערפאת. דף, אני מדבר קטע לאלה של ימינו. כן? $5 מיליארד. של... מוחמד דף? כן. וואה. כן, של סינואר, $3 מיליארד. כל החבר'ה האלה, אתם מבין, חיים, עכשיו, התלג של תושבי עזה הוא $1,200 לשנה. אתה אומר, מה זה הטירוף הזה? בישראל זה $55,000. יושבים אנשים, עוסקים ולוקחים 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 ולוקחים, לא מספיק להם, הערורים האלה, אז הם רוצים גם לקחת מאיתנו את מה שיש לנו. רק לקחת. אומר הבעל סולם, הקליפה רוצה רק לקחת. יש, זה, תקח דוגמה, למשל, תלך דוגמה של המן, כתב בפורים, נכון? שלי פעם תחשיב, אני מציע לך לכל אחד תחשיב שזה מאוד מעניין. כמה כסף היה לאמן? כן, שהוא אומר רוב אושרו וכבוד בניו. זה קל לחשב. לא יודע אם נגיע למדויק, אבל קרוב נוכל להגיע. אוקיי. הוא רוצה לצאת 10,000 כיכר כסף כדי להשמיד את היהודים, נכון? כן. אז כמה זה עשו כיכר כסף? מה? ניגנתי בה, אני מנסה להיגנת לאווירה של פורים. כן, 10,000 כיכר כסף. אז כתוב שכשכל העם ישראל נותן מחצית השקל, אז זה יוצא 100 כיכר כסף. כך פשוט מקודם, נכון? כן. מחצית השקל, בימינו זה לא הרבה כסף, אבל בזמן חזר היו קונים בזה גדי. אתה אומר, אחד גדיאד, אז זה בין אבא בתרי זוזים, נכון? נכון. אז שני זוזים זה מחצית השקל. כמה שווה גדי היום? 2,000-3,000 שקל. פעם אחרי שקניתי גדי היה מזמן, אבל לא, לא מוזכן. אז מי שאלתי לפני השידור? אמרו לי, 3,000, 2,000, קיצור, כל מיני מחירים. 2,000 שקל גדי? כן, גדי, 2,000 שקל, מה חשבת? זה כל שיש לו בשר, אבל. לא, גדי, גדי. בקיצור, לא משנה, 2,000 שקל. אני מבין, מה אני אעשה עם גדי, חוץ מלא יכול אותי? שמע, בקיצור, 60 ריבו, 600,000 כפול 2,000, כמה זה יוצא? תעשה רק את תחשיב. 600,000 כפול 2,000, שנייה אני אעשה עכשיו. 600,000 כפול 2,000? כן. וואה. 120 מיליארד, לא? לא, 1,200 מיליון, שזה בעצם 1.2 טריליון. כן. נכון? אוקיי. מיליארד. לא, 120 מיליארד, כן. 120 מיליארד. ו-100 כיכר כסף. תכפיל את זה ב-100, זה 10,000 כיכר כסף. אז כמה זה יוצא? זה כפול 100? זה כפול... זה... חישבנו כמה שווה 100 כיכר כסף. נכון. הוא הסכים לתת 10,000 כיכר כסף. זאת אומרת, זה פי-100. אז כמה זה יוצא? תכפיל את זה ב-100. 120 מיליארד כפול 100? 120 ועוד 9%. זה מה שהוא הסכים לתת מתוך כספו כדי להרוג את כל היהודים. זה הייתה האנטישמיות שלו. לתרום את המספר הזה שאתה אמרת עכשיו, שאפילו אתה לא יודע איך לקרוא לו בשם, נכון? כן. שזה 1,200 מיליארד. כן? זה מה שהוא... כן. ובאדם, מן הסתם אדם לא נותן את כל כספו, נכון? כן. אדם לא תורם את כל כספו. אז הוא תורם חלק מכספו, הוא גאה עליה, עשירית. בקיצור, מדובר במשנה למלך של העולם, שהוא היה עשיר מטורף.
כל זה לא שווה לו, אם לא כולם, אם עוד אחד לא משתחווים, כולם משתחווים לו, כן? הוא משנה למלך העולם, מרדכי לא משתחווה לו, שום דבר לא שווה לו. זה אדם שרוצה לבלוע את כל העולם, לא להשאיר כלום לאף אחד אחר. זה הרשע. זה סינואר. אתה מבין? הוא רוצה את כל, את הכל לעצמו, רק לקחת. הרב, אני קצת בהלם מהמספרים שהרב אומר. הרב בטוח במספרים האלה? לחלוטין, אחי. חלוטין. אני משאיר אותי שהרב לא יסתכל בחשבון בנק של סינואר אל שורה, זה כתוב איפשהו. תעשה גוגל כמה לבית של אבו מאזן. תעשה גוגל כמה כסף יש לסינואר, כמה יש למוחמד דף, כמה יש לדחלן. לכולם יש את התחשיב. אתה הזכרת לנו קודם את ערפאת. אתה זוכר כמה כסף היה בחשבון של ערפאת? לא, אבל שגם בא לו אבא יום אחד בחיים שלו. אני זוכר שזה הגיע, הכל הגיע לסור הערפת והפלסטינים שאלו למה היא. נכון. בסדר. זה אנשים שכל היום לוקחים, לוקחים, לוקחים. אם תחשיב עכשיו את כל הכסף שיש לעשירים ביותר לחבר כנסת, לראש הממשלה בישראל, אין סכומים כאלה. אין אפילו מיליארד אחד. אין חבר כנסת אחד או שר שיש לו מיליארד אחד. גם אלה שעבדו קשה בחיים שלהם, על ההייטק וכו', כן? עבדו קשה עד שקיבלו את הכסף שלהם. אתם יודעים, זה הטוב והרע. הרע עושק. נבוכדנצר זה לעשוק. לבלוע, לבלוע, לבלוע את מה שיש לאחרים. זה הרע. הרע רוצה לקחת. לכן אנחנו בפורים נותנים. תזכרו את הכלל הזה. מי שבא לקחת, יברח ממנו. תברח. הרבי מחב"ד היה מחלק דולרים. הרב אליהו מעולם לא הסכים שיהיה אצלו בחדר קופה, שמי שלא יחשוב בטור שצריך לתת. רק לתת, רק הוא נותן. בטור אליהו היה מחלק כסף. היה מחלק כסף. כי תפקיד של צדיק, במקום זה לחלק. הטוב נותן. אברהם אבינו יש לו אוהל עם ארבעה פתחים, הוא נותן, נותן, נותן. זה ההבדל בין טוב לבין הרע. הטוב נותן, הרע לוקח. ואנחנו צריכים להבין את זה. אתה רוצה להבין מה קורה בעולם? תסתכל. אנחנו צריכים להבין את זה. הפלסטינים ביהודה ושומרון והפלסטינים בעזה צריכים להבין את זה. הם צריכים להבין שהם חיים על $1,257 לשנה, בזמן שכל הכסף שלהם הולך לטובת שועי עולם מוסלמים. כן, לחלוטין. שמשחקים אותה כאילו אכפת להם מהרוב. כן, ממש כך, זה לא יאומן. כמה שהכלל הזה נכון, אתה מסתכל על הפאר שבא חיים כל המנהיגים של החמאס, אתה אומר, וואלה, זה אמן, זה מה שהזוהר אומר. אמן חוזר. זה מה שקורה, הם חוזרים, התאוות ממון הבלתי נשלטת הזאת, לקחת מאנשים, בדיוק כמו סדום והמורה, כן? לקחת, לקחת, לקחת. לקחת לאנשים את החיים, לקחת לאנשים את הכבוד, לקחת לאנשים את מה שיש להם. לקחת, זה הרע. הרע, כך. הטוב נותן. לכן לפני כל תפילה, אדם צריך לצדקה. לפני הרבה פעמים, תיתן, תיתן, תיתן. לא רק לפורים. אתה רוצה להצטרף לטוב? תיתן. תתרום. תתרום את זמנך, תתרום חיוך, תתרום מילה טובה. תתרום כסף שלא אתה יכול, תעשה משהו. ואני אומר לך, אין יותר נתינה, מה שחייל השלם נותנים. אין לך יותר בעולם, ואל תלך כמוך, יותר מחייל. יותר מאשתו. הם כל היום נותנים, רק נותנים. הם מוכנים להקריב את החיים שלהם בשבילך. זה הכי נתינה שבעולם. אין יותר נתינה מזה. יבואו החמאסניקים ויגידו, מה, תראה את כל תושבי עזה, הם חפרו את המנהרות האלה בשביל העם הפלסטיני. איזה נתינה. הכריחו אותם, קודם כל אני רוצה לומר לך, שזה תרבות שלמה. הרי מה הם באו לכאן?
הם באו כל אחד, ראיתם בכל הכולה, לא מכיר את התמונות של שמחת תורה. כשכל אחד גונב עגלה, וגונב אוטו, וגונב טרקטור, וגונב כל מה שאפשר לגנוב. כן? ואתה יודע, חיילי צהל, כמעט לא תמצא מי שלוקח משם שלל. הם לא רוצים לגוע, כמה פעמים דיברו איתי חיילים, לא רוצים, כמעט, לא רוצים לגוע, נדיר שתמצא מישהו שאכפת לו, לקחת משם משהו. אנשים באים לתת, לא באים לקחת. זאת המציאות שאנחנו חיים בתוכה. אני אומר, אשר העם שככה לא. אבל אני אומר, זה גם כאן הדרכה אלינו. לא רק לחודש אדר. ובכלל. להבין מה דוחף את הסד השני. כן, בדיוק. יש תיאורים מטורפים על נבוכדנצר, שראה שהוא הולך למות. אז מה שהוא עשה, הוא לקח את כל הרכוש שהיה לו, וכדי שאף אחד לא ייהנה ממנו חוץ ממנו, ואת אולי יכול לסבול שמישהו אחרי מותו ייהנה מהרכוש שלו. אז מה הוא עשה? הוא לקח פועלים, והסיטו את המסלול של נהר פרט, ומתחתיו נסו מטמון, שם הם התמינו את כל הכסף והזהב שהיה לו, והחזירו את מסלול של נהר הפרט למקומו, ואחר כך את כל הפועלים שעבדו שם הוא הרג. כך אומר, אף אחד בעולם לא ימצא את הכסף שלי. מי יחפש מתחת למסלול של נהר בערוץ שלו? אבל החשברוש מצא את זה. מישהו גילה לו, ואז הוא שוב הסיט את המסלול של נהר, זה פשוט, כן? ואמרתי ביבי פעם, מי זה המטורף הזה? שלא רוצה שיענו מכספו אחר מותו. איזה צורת חשיבה מעוותת, אבל זה הרוע. זה הרוע העולמי. הרוע העולמי זה בדיוק ההפך מאברהם. אברהם נותן, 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 שיא הנתינה, ושיא הרוע העולמי זה לקחת, לקחת, לקחת. כמו פרעה. אותו דבר עם סין, אותו דבר עם רוסיה, אותו דבר עם צפון קוריאה. אותו דבר עם איראן. כן. כל המקומות זה, העם שהם רעב ללחם, והם חיים כמו מלאכים. הייתי פעם באיזה מקום, שרק מחיר המשקות החריפים, שקים איל ג'ונג לוקח בשנה, הוא למעלה ממיליון דולר. רק המשקות החריפים, כאילו אני לא יודע כמה אני שותה משקות חריפים בשנה, אבל אם אני שותה, זה אולי 100 שקל. לא חושב שיותר. איך הוא מצליח להגיע? אדם אחד. ואם מישהו שם רק מצייץ, אז הוא רג אותו. שמעתי שם אנשים, רוב התושבי צפון קוריאה, הם בתת תזונה, מחמת רעב, שאין להם מספיק אוכל. והוא... איך אתה יוצר? אנשים תלותיים? כן, ממש. כך הייתה רוסיה הקומוניסטית. אותה מציאות. לקחת ולא לתת. ולספר לכולם שהם הכי נדיבים. אבל בשורה האחרונה, רק לקחת. אני אומר את הדברים האלה כדי שלשים לב, כי לפעמים אנחנו מוצאים אנשים, שזו התרבות שלהם. אם אתה רואה מישהו שהוא לוקח, אל תתקרב אליו. אתה תתקרב לצדיק, לצדיקים שלא לוקחים. רק נותנים. אתה רואה שהם מברכים אותך כמו מכל הלב, מכל הנשמה. צדיקים שכל עניינם זה לתת, לתת, לתת. וכל פעם שאתה פוגש משהו אחר, דע לך, זה לא מהקודש. הקודש זה לתת. זה דבר שצריך מאוד מאוד לזכור אותו, מאוד מאוד לחזור אליו, לדעת אותו. זה הדרך. אלה הצדיקים. גם אלה שכבר, הם עושים מצוות, הם לא אפילו... אומרים, לא לעצמי, בשם כל ישראל. אני עושה מצווה לא לעצמי, אני לא רוצה גנד, מה משה רבנו? מה אומר משה רבנו? אני לא רוצה לתת את הזכות שלי לעצמי. את הזכות שלי נותן תרומה לכלל ישראל. אומר משה, אם לא טוב לעם ישראל, לא רוצה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. מבטר גם על העולם הבא שלו. זה צדיקים. שמוכנים לוותר על כל העולם הבא שלהם למען עם ישראל.
ומעלה מיוחדת מאוד. בדיוק ההפך מהרשעים הארורים האלה. כן? צריך לומר את זה. כן. אני משאיר את מי שכל מערכת הביטחון במדינת ישראל שואלים את עצמם איפה סינואר? איפה סינואר? אתה רואה את כל העם שלך חוטף, אתה רואה את כל העם שלך נהפך לחסרי בית, חסרי קול, ואתה דואג רק לעצמך, ושותפים שלך יושבים בקטר במלון 5 כוכבים. איך אתה מסוגל? הרי העולם היהודי לא היה מסוגל לשבת בצד נכון? בוודאי. אני יודע, לא מסיפורים, יודע מידיעה ברורה, נו, איזה מסירות יש לראש הממשלה, לקציני הממשלה, לקציני הצבא, למען החיילים שלהם. אני מכיר קצינים, פגשתי, לא סיפורי המעשיות, פגשתי קצינים ששולחים את החיילים שלהם לבית, להיות עם האישה מדי פעם, כן? בכל מיני רגעיתות מרגע, אבל הם עצמם משמחת תורה לא היו בבית. מכיר. למה? הם לא יכולים להשאיר את החיילים שלהם לבד. ולא אשו בקלותם. כן, לא אשו בקלותם. מציאות שבה בן אדם, הוא יכול לצאת, יש לו את האפשרות לצאת, כמו כולם. הוא אומר לו, אני לא אצא. אני לא אצא ואשאיר את החיילים שלי פה בחזית לבד, אולי יצטרכו אותי לרגע, אני לא יכול להשאיר אותם לבד, אני נשאר איתם. נשאר איתם. לא אחד, לא שניים. הרבה מאוד קצינים ככה מתנהגים. אתה רואה את המסירות המיוחדת הזאת, שזה ממש, אתה אומר, זה סוג של נתינה. יש לי שנותן, מוציא מכיסו מיליון שקל, ופגשתי כמה כאלה במהלך המלחמה הזאת, אנשים מוציאים מכיסם, לא שקל או שניים, אנשים מוציאים מכיסם גיליונים, אתה בטח פגשת יותר מזה, לבעבי, אבל אני גם פגשתי וראיתי ואמרתי, אשרי עם ישראל, ויש חיילים שנותנים את החיים שלהם. יש חיילים שנותנים את החיים שלהם, ויש חיילים שנלחמים כבר 4.5 חודש פלוס, ומהחיילים האלה יש גם עצמאים שיחזרו לעסקים ואין לי מושג איך הם התפרנסו, ואם הלקוחות יחזרו, והרב צריך קריאה של הרב לתמוך בכל החיילים המילואימניקים העצמאים האלה. אני, הנה איתך, אני קורא לכולם, כל מי שיכול. כל מי שיכול. דעת, זה ממש מצווה גדולה, לסייע לכל החיילים האלה שחוזרים מהחזית, לקנות אצלהם, לא רק שהם לובשים מדים, לעטוף אותם בכל הדברים הטובים. אלא גם עכשיו שהם לא לובשים מדים, שהם חוזרים הביתה, ואתה רואה אותו מעבר לדלפק, אז תעזור לו, תן לו כוח, תקנה אצלו, תחזיר אותו לעבודה, גם אם לקחת עובד אחר, תחזיר אותו לעבודה, זה החוב שלנו כלפי כולם. אבל בואו נחזור לסיפור שלנו שאנחנו מדברים על זה שאנחנו רוצים לעשות איזושהי הבחנה, לתת כלל אצבע לכל אחד מאלה ששומעים אותנו, מה זה קודש ומה זה חול, זה נותן, זה לוקח. זה הקודש וזה חול. זה בעצם קו שרץ בכל ההיסטוריה. קו שרץ, בדיוק. מי אברהם אבינו? מי פרו? מי אבי בן? מי אברהם אבינו? מי פרו? פרו שמשעבד את כולם כדי שיתנו לו כבוד, שיתנו לו כסף וזהב, שיתנו לו את החיים שלהם. זה פרו. זה פרו. הפך מאברהם. לבין אברהם אבינו. והאבות נותנים. וזה המציאות. זה אבי מלך שגונב את שרה, ופרו שגונב את שרה, שמנסה לגנוב את שרה, ושכם בן חמור, בסדום ועמורה, שהם רק לקחת את הדברים העיקרים ביותר שיש לבן אדם. או דור המבול, שלוקחים נשים, וכל אשר בחרו, שזה את הכי גרוע לקחת.
ואלה מהנוח'בה שגם כן עשו את אותו הדברים בדיוק. לקחת, לקחת, לקחת לבין הקודש של החיילים, שזה לתת, לתת, לתת. וזה כל עניין של פורים, לשמח אנשים אחרים. סיפורים על הבר לוין שבפורים היה הולך כל שנה לבית חולים למצורעים, כדי לשמח אותם. צריך לשמח אותם. ובעצם כל המצוות של היום הם ממש מזה. מתנות לאביונים, משלוח מנות, לתת, לתת, לתת. ממש. ולשמח, לשמח, לשמח. השאלה אם יהודי ששומע אותנו עכשיו, הוא יהודי ש... צריך לעזור בקהילה, והקהילה לא רוחה שנותנת לו. ולנו יש מצווה לספטור, לספט הרב הקהילה, הרב הקהילה ייתן לו, אבל בדרך מקימי, דרך פעמונים, לא חסר ארגונים מוקצים כאלה. אבל לבוא ולהגיד, תשמע, אני בפורים רוצה להיות זה שלוקח, זה קשה הרב. לא הבנתי. אני אומר שמי שמביאים לו מתנות לאביונים, פורים. כן. אז עשו כסף לטובת הסעודה שלו. כן. נכון? אז כן. איך הוא אמור להרגיש שהוא דווקא בחג הפורים לוקח ולא נותן? לפעמים אדם נותן, לוקח, וזה נתינה. זה דבר מעניין. מישהו בא אליך, אתה רואה שהוא רוצה לקיים מצוות משלוח מתנות אביונים. אתה לא באמת צריך את השוקולד שהוא שולח לך ואת ההוגה שהוא שולח לך. אתה לוקח את זה לא בגלל שאתה צריך, אתה לוקח את זה מכיוון שאתה אומר, זה מה שיעשה קירוב דעת ביני לבינו. זאת אומרת, אתה לוקח במגמת נתינה. כל הלקיחה שאתה לוקח זה כדי שיהיה לו, כדי שהוא ישמח. כלומר, בזכות הקבלה הזאת, הוא יוכל להגיע למצב. בדיוק. אתה לוקח את זה, מה אומרת שיש לפעמים בקידושין, שכשאדם לוקח, אדם חשוב לוקח ממך משהו, זה נקרא כנתינה של קידושין. הלקיחה היא לפעמים מבחינת נתינה. אתה נותן לבן אדם, אתה באמת מקבל ממנו משהו, אבל זה באמת נתינה. מדהים. אז אולי גם סילואר ימחשימו. הגיע הזמן שגם יתחיל לתת. או שהרב לא מגיב אפילו. קשה לי לומר, עכשיו אפילו זו מחשבה טובה לבן אדם, שכל כך הרבה עוול עושה לעמו, עושה לעם ישראל, עושה לעולם. כמה רוע. כמה רוע. כמה רוע של... וצריך להבין, אני אומר, דיברנו קודם על המיליארדים שיש לכל הראשים של החמאס. זה לא מיליארדים שבפעם אחת הם לקחו מאיזה מקום. אלא זה שנים שהם לוקחים מהעולם כסף שניתן צדקה לכל התושבים שלהם, שם ברצועת עזה, ושנים על גבי שנים הם לוקחים את הכסף הזה לעצמם. בלי למצמץ. האמת, אני אגיד לך משהו מעניין רבי. דבר, יש... תחשוב על זה, כן? יש הרבה ספרים, ספרים, סרטים, שנכתבו לאורך ההיסטוריה, כן? מספרי ילדים עד ספרי מבוגרים. תפתח כל הספרים. כן. כל הספרים האלה, יש להם נושא אחד. לא. יש רשע שרוצה לקחת, כן? יש יהודי שטור. ויש, מה? יש את הרשע, את הרע. ויש את היהודי שרוצה לתת. ויש את האחד שמגן, שנלחם בו. שבדרך כלל הוא יותר חלש ממנו, ויותר קטן ממנו, וכו'. כן? פעם אחת שאלו אותי, מה זה, זה אחד השאלות הכי נפוצות ששואלים אותי. אם אני מכיר את הארי פוטר. אמרתי, אני חייב ללמוד מה זה הסיפור הזה שכולם שואלים אותי. שאלתי, תשכח לי. מה? רוצים לדעת מה רב מכיר אותו אישית? אני מכיר את הספר, מכיר את הזה.
אמרתי, יום אחד ראיתי את הבן של אחי, התחפש אליו. אמרתי לו, מה זה הסיפור? תספר לי מה זה הסיפור הזה. הוא סיפר לי. בקיצור, יש רע ויש טוב. אתה אומר, רגע, אני מכיר את הסיפור הזה, לא? מכיר אותם מספר שמות. יש רע ויש טוב ויש מלחמה. והטוב מנצח. אז כל הספרים שאתה מכיר, כל הספרים שאתה מכיר, שקראת אי פעם, או כל הסדרות שיש היום בטלוויזיה. כל סיפורי דיסני. כל מה? כל... מה אמרת? כל הסיפורי, כל העלילות של דיסני. כן, אז לא מכיר, אבל כן. כל הסיפורים, כל הספרות בעולם. רובין הוד, פיטר פן. בדיוק. כולם עסוקים ברע, שרוצה לקחת, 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 וטוב שננסה לעצור אותו, ומוכן להקריב את החיים שלו כדי לעצור את הרוע הזה. כן. נכון? אבל אני חושב שדווקא אנחנו משתדלים מאוד לספר לילדים שלנו סיפורים על נתינה. רוצה להסתכל על כל הספרים שיש לילדים הקטנים שלי, מהקומיקס ועד הספרים של הילדים הגדולים. זה הכל סיפורי נתינה. כנראה שאויבינו, מחשימם ושם זכם, נשתכל בספרי הילדים שלהם, וזה הכל יהיה על איך הורגים יהודים. איך גונבים להם את הכסף. אבל גם בספרות העולמית, יש מאבק בין טוב לרע, ותמיד, תמיד, בכל ה... תיקח 100, תיקח 1,000 ספרים, 1,000 סדרות, זה הסיפור. תמיד זה הסיפור. טוב, מרק בין טוב לרע, כשהרע רוצה לאכול את הכל, לא מספיק לו מה שיש לו, והטוב מוכן למסור את חייו כדי להגן על העולם מהרוע. זה מה שקרה למרדכי ואסתר. אמן לא מספיק לו, רוצה לבלוע את הכל, כן? מרדכי ואסתר רוצה להקריב את החיים שלהם כדי למנוע ממנו לעשות רע. הגמרא אומרת, על הפסוק העיר שושן נבוכה, שכל, גם היהודים וגם הגויים נבוכו. כי המן על כולם הוא משתלט. את המיליארדים שלו הוא לוקח מכולם. הכשרה, הוא כאילו רודף את היהודים, אבל באמת זה רע לכולם. כן. אבל זה לא כל כך נפת להם, זה רע לכולם או לא. חלק מהמטרה שלהם. כל שיהיה לאנשים יותר רע, הם יהיו יותר תלותיים, וכל שהם יהיו יותר תלותיים, הם יוכלו יותר לשלוט בהם. הרי איך אתה מביא את ציבור שלם למצב שבו יש לך תלג שנתי של 1,270 ולא יודע כמה דולר? אתה גורם לו להרגיש שאתה עושה לו טובה שאתה מביא לו דולר. כן. אני ראיתי בוונצואלה למשל, שזה משהו מטורף. יש שם הרב שליט שיש לו 155 מיליארד דולר בחשבון בנק. ואנשים שם, אנשים שם מתים את התזונה. ממש כמו צפון קוריאה. ממש כמו שהיה ברוסיה, בברית המועצות, לפני שהם נפלו. היה... זה נראה שהם חוזרים לשם הרב. מה? זה נראה שהם פוטין חוזר לשם. כן. אני לא יודע, אני מקווה שלא יתנו לו הפעם. לא, מה, הוא לא מנסה לקחת מאוקראינה? הוא מנסה לקחת. נכון? כן, כן, ברור. אבל היום כבר העולם לא נותן דבר כזה. לא נותן או... לא יודע, אני בינתיים לא רואה שהעולם מצליח לאתר אותו. יכול להיות, אני מבין מה אני מבין שיש דבר כזה, אבל אני אומר, בסופו של דבר, העולם מתנתק מהרוע הזה שכל הזמן לוקח ולוקח ולוקח. כבר אומר, אני לא מוכן לזה יותר. בעולם המערבי אין את התופעות שאתה רואה אצל הערבים. אתה לא רואה את התופעות שאתה רואה אצל מוחמד דף וסינואר ואבו מאזן. לא קיים. העולם המערבי לא מוכן לקבל את זה, את התרבות הזאת. קח משכורת, שלום, תהיה בריא. כן.
בנו מערכת הגיונית יותר. כן. שבו אף אחד לא מרגיש שהוא חייב את השני כדי לסעוד. אז רב, בדקות שנשארו לנו לתוכנית, מה הרב מציע? באיזה דרך להכין את עצמנו לקראת לקראת פורים? קראת הגאולה. כמה נושאים שצריך לדבר עליהם של איך שמחים בתקופה כזאת? האם לעשות מסיבות לילדים? האם זה, אולי נגיד את זה שבוע הבא? אבל בנפש, מבחינת האור והחושר, מבחינת הנתינה והקבלה, מבחינת ההבנה כמה המנים יש היום, מבחינת איך לחנך את הילדים שלנו לדרך הנכונה, מה רב ממיץ שנעשה בחודש הקרוב כדי להכין את עצמנו לזה? אני אספר לך סיפור אחד קטן ובזה נסיים. לפני כמה שנים התקשרה לי מישהי, אומרת לי, רב, רע לי, אני רוצה להתאבד, קשה לי. אני הרגשתי למה שהיא ככה נמצאת על על הקצה של הגג לפני שהיא קופצת. אמרתי לה, מה את רוצה, מה את עושה, אני אעשה? היא אומרת, תן לי עצה איך אני ניצלת מהמצב הנורא והקשה שיש לי. אני אתן לך פתרון, אבל אם תתחילי שתעשי מה שאני אומר לך. אז היא אומרת לי, אני מוכנה, תשמע, אני מוכנה לקפוץ מהגג, אני כמעט קופצת עכשיו. אמרתי, לא, משהו אחר, יותר קשה. היא אומרת לי, מה שתגיד אני אעשה? לא. אז היא אומרת לי, אני מוכנה. מה, את מתחייבת. אז היא אומרת, תגיד לי, מה הבעיה שלך? היא אומרת, יש לי שכנה שכל כך, כל כך חושבת על הירה, וכל כך מציקה לי, וכל כך מתנגדת לי, והיא אומרת לי, שלא אני עושה וכו'. אמרתי, את עכשיו צריכה כל יום לחשוב עליה טוב, להתפלל למענה. כל יום, כל היום, זה היה ראש חודש אדר, מראש חודש אדר עד פורים. איך אני מסוגלת? אמרתי לה, אמרת שתקפצי מהגג, אין צורך קפוץ מהגג, רק את זה תעשי. במשך חודש, אני חצי חודש, מראש חודש אדר עד פורים, אני מעודד אותה, לא יודע אפילו מי זאת, אז היא מספרת לי שבערב פורים, אותה שכנה שהיא חשבה שהיא אויבת הכי גדולה שלה, מביאה לה משלוח מנות הכי גדול ויפה שיש, ומתחבקת איתה, וכל השנאה והקנאה והפחד והחשדנות מתפחים לאהבה גדולה. היא אומרת לי, איך זה קרה הנס הזה? אמרת לה, חשבת עליה טוב, התגברת לצרך, התפללת בשבילה, ויתרת על כל מה שקרה, מרחות זה, זכית למה שזכית. רב, זה דבר קשה לעשות. כן, היה לה קשה מאוד, אבל התאמצה על הקושי, וזכתה. ואני אומר את זה גם לכולנו, אנחנו צריכים להתגבר, כדי לעזור לאחים שלנו, כל אחד לתת, לחשוב טוב. לא איך לקחת, רק איך לתת, זה כל המצווה הגדולה של פורים, זה כל המצווה של חודש אדר. כשנותנים, נדבקים בזכותו של אברהם אבינו, והאור הזה מפלק את כל החושך, את כל החושך של סינואר ושל מוחמד דף ושל אבו מאזן ושל כל הנשאים בעולם. וואו, אמן הרב. אמן, אמן. תמחה את זכר המלך מתחת השמיים, לא תשכח. אמן. תודה רבה למורה לברבנו, שמואל אליהו רב הראשי לצפת. אנחנו מסיימים פה את האקטואליה היהודית לערב שבת פרשת תצווה. בדרך כלל שבת זכור, שבת תצווה. כן, כן. אבל שנה מעוברת, אז אנחנו נחכה עוד כמה שבועות. אבל נגיד תודה למיכל אנקרמן ולכל הצוות כאן באולפן. ברדיו גלי ישראל, ונגיד תודה לאביטל ולכל החבר'ה בלשכה של הרב. כאן אביבר מסיים אתכם את התוכנית לשבוע הזה, אבל לא לפני שנזכיר לכם שכל יום שישי, כמו גם אחר, בעזרת השם בשעה 12.